אני תומר. יוחאי ואני היינו ביחד בצבא, ובעצם מהיום שהשתחררנו, כל פעם בשנה הוא היה עושה לנו ארוחת בבית שלו בחצבה, אצל ההורים. ואחרי 10 שנים בערך נפל לי הסימון שהאירועים האלה של להתנתק שנייה מכל הסיביליזציה ולפשוט להיות בטבע ולאכול אוכל טוב עם אנשים טובים ויין טוב, זה משהו שיש בו ערך מוסף לאנשים מסוימים. ובעצם אחרי שחשבנו על זה, הקמנו את הסועד הנודד. הסועד הנודד זה אירועים שאנחנו עושים פעם בחודש וחצי לכל מיני אנשים שמגיעים, אם זה אלי אביבי שהיינו לא מזמן, ואם זה ללבניה שאנחנו עושים סוף שבוע. הסועד הנודד התחיל לפני שנה וחצי, והשנה התחלנו לעשות עוד כל מיני מיזמים. אחד מהם נקרא הסועד ביקב, שזה בעצם מה שאנחנו עושים כאן היום. הסועד ביקב זה בעצם איזושהי אפשרות שלנו לחשוף את האוכל שלנו עם היין של היקב, שאנחנו תמיד מחפשים איזשהו מקום פרובינציאלי, יפה, קטן, קסום, כפרי, ולשלב ביניהם וליצור אווירה מעבר לרק אוכל, גם אווירה וגם אוכל טוב. הקהל שהגיע עד עכשיו לחוג לסועד הנודד זה אנשים שמאוד מאוד אוהבים טבע ואוהבים ככה לצאת ולהיות סביב המדורה ולאכול טוב ויין. והקהל שמתאים יותר לסועד ביקב זה קהל ברמה קצת יותר גבוהה, קהל שאוהב יין טוב, יין ישראלי, מעריך את זה ורוצה לשלב בין שתיהם, בין האהבה שלו ליין ובין האהבה שלו לאוכל טוב. אני יוחאי נבו, אני השף של הסועד הנודד. בעצם כל השנים עבדתי במטבחי אליט בארץ, מטבח של רמה, אדום בירושלים, עבדתי בלונדון במטבחים, בהודו, באלסקה, ביבשת. ועם השנים הבנתי שאני רוצה לחזור למקורות, אני בן מושב חצבה, אני אוהב את הטבע, אני אוהב את החוץ, אני אוהב לבשל, אני אוהב להיות בחוץ. די נשבר לי להיות בתוך מטבחים, בתוך הפלורוסנטים, מתחת הפלורוסנטים, והחלטתי פשוט לשתף את שתי האהבות של חוץ, של אוכל ושל טבע. עושים אוכל ישראלי, אוכל שמשתלב עם גם עם האווירה הפרובינציאלית של האזורים שאנחנו בהם מבשלים ועושים אירועים, וגם משתלב עם בעצם זה היותנו פה בארץ ישראל. שכאן אני עושה בעצם בצק עלים מקמח בלדי. קמח בלדי זה קמח שאתה משיג אותו רק באזור הגדה או בעיירות של בדואים בדרום הארץ. זה קמח שמחיטה עם כל הסובין בתוכה, זה קמח שהוא מאוד גס וקשה לעבוד איתו, צריך לדעת ללמוד לעבוד איתו. ואותו אני ממלא בזנב שור, שבישלתי אותו לילה שהם טיפלים ירוקים, בצלים, הל וכמון, ואני אופה אותו בתוך הטבון. ועוד סוג של מאפה, שעכשיו זה פשוט תקופה של העונה של המלוכיה, ואני עושה מאפה על אותו סגנון של מלוכיה, שאותה בישלתי במשך שעה עם נענה וסומק, ואת זה בעצם אני אורז בתוך הבצק. מלוכיה זה עשב שהוא עונתי, כבר מוכן לגיגול. כאילו הוא עשב, הוא נראה כמו עשב בר. הקט זה בעצם גרגיר נחלים, הוא היה בסיס של הסלט של שייטל שכבשתי אותו במשך יומיים, ואני ארבב אותו עם מלון, עם פקוס, שזה מלפפון בלדי, מה שנקרא. כל דבר, אוכלים אותו. מה אתה? את זה הבאתי דווקא מטייבה. נכון. השיק של טייבה. על האש יש שני גושים של אנטריקוט, גוש אחד של אנטריקוט וגוש של שוק טלה מפולדת מעצם. שניהם עטפנו בדבש ומלח גס ופלפל גרוס. נותנים לזה עכשיו רבע שעה על המנגל, נותפים לו, כאילו, נותנים לו צריבה חזקה על האש, ואז בעצם אנחנו פורסים אותו ומגישים אותו ככה על השולחן עם אבן שמות, אבן לוהטת.